תשמע, פה זה ממש סי גובה יפה להגיע. הנה, יש פה מישהו ממול. כן, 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 ראיתי. זה כנראה אחד מהם עושה לוט. הנה, הנה, הנה. שחוט אותו. אוו, שיט. פאקינג אסהול. מאיפה? פאק. ממול יש קבוצה, אבל לא ידעתי מה קורה. פאק. איפה עוד אחד? אין, אין, קרוב, קרוב. עליך, עליך, עליך. נגמרו לי הכדורים. מה אתה צריך? לא, יש לי, אני רק צריך להרים אותך וללכת להרוג אותם.